נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. נקודה. בן אדם משתגע. צריך להביא את זה במהר. שאני אהיה בכנסת הבאה, ואתה תהיה בפח האשפה. צריך להביא את זה במהר. לא. חבר הכנסת קרעי יושב כאן ראשונה. שר בלי תיק. צריך להביא כנסת בטלן. צריך להביא את זה. חבר הכנסת קרעי, קריאה שנייה. ושאני אהיה כאן בהנהגה. זה הבריונות. אלה הבריונים. אלה הבריונים שתהיה להם אפשרות לנצח בפעם הבאה. אתה בריון שרוצה לנהוג בדיניין חתיכת חוצפן, ככה תיראה מדינת ישראל. עוד מעט גם תגיד על ההפלות שאי אפשר. מה שיפה זה שאתה הולך הביתה. נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. נקודה. בן אדם משתגע. לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. לא יכול להרכיב ממשלה. זוהי המהות של הדמוקרטיה. אני מבקש מהאבטח שלא עומד כאן מאחוריי, וכל דבר אחר הוא פגיעה בדמוקרטיה. כן, מי שמדבר על דמוקרטיה. הרסתם את הדמוקרטיה.